פרשת כי תצא קדושה במצוות, הרבה מאוד מצוות. אנחנו נתייחס רק לחלק קטן מתוכן, בעלי תוכן מאוד משמעותי מבחינה מוסרית. ראשית כל, החשיבות של הדיבור, כי תדור נדר לשם אלוהיך, לא תאחר לשלמו. כי דרוש ידרשנו השם אלוהיך מעמך, והיה בך חטא. כלומר, האדם נדרש לעמוד בדיבורו. הדיבור זה דבר רציני. מצד אחד אפשר לומר שהדיבור הוא הדבר הקל ביותר לאדם. הרי אין כמעט קושי עבורנו להוציא מילים מפינו. והנה, הדיבור בתור מהות האדם הופך להיות דבר כל כך רציני שהתורה גם מאיימת. אם אתה לא תקיים את מה שנדרת, אוי ואבוי לך והיה בך חטא. אז אולי עדיף שלא לנדור. על זה אומרת התורה, נכון, יותר טוב. וכי תחדל לנדור, לא יהיה בך חטא. מוצא שפתיך תשמור, ועשית כאשר נדרת לשם אלוהיך נדבה, אשר דיברת בפיך. זאת אומרת, אם כבר אתה נודר לשם, אז תעמוד במה שאתה אומר, למרות שהקדוש ברוך הוא גם מוכן שלא תנדור. ומיד הכתוב עובר למשהו אחר שקשור לפה. הרי הפה שלנו משמש לי שני דברים, לדבר וגם לאכול. אתה צריך לעמוד בדיבורך, אבל אתה גם צריך לדאוג לפה האוכל של מי שעובד אצלך. כי תבוא בכרם רעך ואכלת ענבים כנפשך שובעך ולכלייך לא תיתן. כלומר, הבעל הבית שמעסיק אדם אצלו בכרם איננו יכול למנוע מהעובד לאכול מן הענבים. יש בזה מן האכזריות שהאדם ידאג למזונם של אחרים ואתה מונע ממנו לעסוק במזונו הוא. אלא אסור גם מצד שני לעשות שימוש ציני בזכות הזאת של העובד. על זה נאמר ואל כלייך לא תיתן. כלומר אתה לא תיקח איתך הביתה את הענבים האלה. אותו דבר, כי תבוא בקמת רעך וכתבת מלילות בידיך, וחרמש לא תניף על קמת רעך. כלומר, אתה רשאי במהלך עבודתך להשתמש ברכוש של המעסיק, אל תהפוך בעצמך לגנב. יש כאן, אם כן, מכלול שלם. במקום שבו התורה מדברת על קדושת מה שיוצא מן הפה, היא גם מדברת על הדאגה של המעסיק לפה של העובד אצלו.